הרבה, בבקשה, את האוטו. כן. יופי, פתח חלון שם, הצד שני, בבקשה. כן. יש ריח באוטו של קנאביס. אז אני מסביר לך שהולך להתבצע חיפוש באוטו, עקב הריח הזה, בסדר? יופי, מצוין. מה אלה? אה? יופי. שים מזיקים. אני אתפס חומר, ופה אנחנו נמשיך לתחנה. אתה בינתיים עצור, חשד, חשד לשימוש בסחר, בסמים, חושד החשוד בסם. אתה מורכב עכשיו לתחנת גולן, בסדר? כל דבר שתגיד ותאמר, זה ישמש נגדך בבית משפט. רגל בבקשה. יופי. זכויות שלך ברורות לך? קיבל את הזכויות, קיבל את הכל. יופי.